מיכאל זנדברג, ניצחון של בית"ר ירושלים, אתה יודע, זה לא היה קל, לא כמו במשחק הקודם, אבל עדיין, בית"ר ירושלים הציגה מחצית שנייה טובה יותר וניצחה. כן, לא רק שזה לא היה קל, זה היה קשה מאוד. אני חושב שבאנו פה במגרש קשה מאוד. נקלענו לפיגור, החמצנו פנדל, למרות כל הדברים שציינתי. הוכחנו עוד פעם אופי גדול מאוד, והצלחנו לחזור מפיגור עם הפנדל ולהבקיע 2 שערים, להגיע לעוד מצבים, וניצחנו. עונה שעברה בית"ר ירושלים הגיעה לפה, הפסידה 3-1. באתם לפה עכשיו ויוסי מזרחי גם מאמן את הקבוצה היריבה, מכיר אתכם יותר טוב, ולמרות זאת בית"ר ירושלים מוכיחה שכמו אלופה היא גם נצחת. כן, אנחנו דיברנו בינינו ובין עצמנו כל השבוע שמשחקים כאלה זה של האליפות. אז שנה שעברה באמת ידענו גם לצאת ממשחק ההפסד הזה, ידענו לצאת לדרך חדשה. השנה ניצחנו את המשחק הזה בקושי, בכוח, עם השיניים ככה מנצחים משחקים כאלה. שבוע הבא נועלת הטבלה, מכבי תל אביב מגיעה לטדי, סביר להניח שהיא תהיה נועלת הטבלה גם? יש איזה הכנות, אתה יודע, קבוצה בדרך כלל שהיא צמרת ועכשיו בקבוצה תחתית. שמע, מכבי תל אביב ובית"ר ירושלים זה לא משנה איפה מכבי תל אביב נמצאת בטבלה, זה תמיד יותר ממשחק רגיל. יש יריבות ספורטיבית מאוד יפה בין המועדונים האלה, ואנחנו נתכונן למשחק הזה בשיא הרצינות, ונבוא במלוא המוטיבציה למשחק הזה. תודה רבה. תודה. אתה להרכב, צמד, אתה יודע, כל אחד חולם ככה לחזור להרכב. כן, אני שמח ששיחקתי, שעשינו תוצאה טובה היום, והפקעתי 2 שערים. שמח קיבלתי את ההזדמנות והוכחתי את עצמי. אני מקווה בהמשך גם לקבל עוד הזדמנויות ולשחק טוב ולהוכיח את עצמי. שמרת על שקט בתקופה האחרונה, אבל מתחת לפני השטח תמיד אמרת שאתה באמת לחזור לשחק כדורגל, ושהאוהדים מאוד מחזקים אותך גם כשאתה יודע, אתה פחות מקבל דקות משחק, והיום בעצם זה התבטא ב2 שערים וגם הקהל החזיר לך אהבה גדולה. כן, אני שמח מאוד שגם שלא שיחקתי, הקהל תמך בי ואהב אותי, וזה נתן לי גם את הכוח שהייתי מחוץ לעניינים. אני שמח שהיום כבשתי עוד פעם וניצחנו. תודה רבה. גל אלברמן, נתת שער בכורה בנבחרת, באת לפה, אתה יודע, אמרו שזה יכול להיות אחד המשחקים הכי קשים העונה. היה קשה, אבל בית"ר ירושלים מנצחת שומרת על המקום הראשון. כן, אני חושב שהגיע לנו, היינו ערוכים לקראת המשחק הקשה הזה, הגענו מוכנים, נקלענו לפיגור, וכמו גברים ידענו לצאת מזה, כי סך הכל, שוב, הגענו מוכנים, וגם שהיינו בפיגור, לא נכנסנו ללחץ, הפקענו 2 שערים, יכולנו להפקיע גם יותר, ולדעתי הגיע לנו ניצחון. שיחקת פה פעם, אני יודע שלחזור לפה זה לא כמו מה שהיה לפני שנה, שהיה לך את ההתרגשות. עדיין, יש איזו התרגשות קטנה לבוא ולחזור לשחק פה? לא, האמת שזה היה הבית שלי לאורך תקופה, אבל עבר הרבה מאוד זמן מהרגעים האלה שאני כבר לא שחקן של מכבי פתח תקווה, וכל כולי נתון לבית"ר ירושלים, דיברתי על זה כבר הרבה פעמים, ובחינתי לא הייתה משמעות מעבר ל3 הנקודות במשחק הזה. דיברו כל השבוע על זה שהקהל יחרים, הקהל בסופו של דבר בא, מילת האצטדיון, הריע לכם, עודד? קהל מדהים, גם שהיינו בפיגור, ממשיך לעודד אותנו, ממשיך לתת תצוגות באמת בכל מגרש, ולי באופן אישי ברור לגמרי שהוא יתמוך בנו, כי הוא אוהב אותנו, ואהבה מנצחת כל דבר. תודה רבה. תודה לך. משחק לא קל בהתחלה שלו, בית"ר ירושלים נגד המאמן הקודם שלה, זה שלקח איתה אליפות אחרי 9 שנים. איך מכינים את השחקנים למשחק הזה? הלוואי והייתי יכול להכין את השחקנים למשחק הזה, אבל לא היה לי שחקנים. היה לי קבוצת טניס, אפילו לא קבוצת כדורסל, במשך 2 ימים, והפעם הראשונה שראיתי את השחקנים שלי זה היה אתמול בבוקר, כשכולם הגיעו לאימון, אז לא היה לי מה לדבר מדי הרבה. מעבר לזה, בוא לא נשכח שלפני שנה, במחזור הזה, במשחק פה, בית"ר הפסידה 3-1, ודיברו על זה בתוך חדר הלבשה. אבל היה חשוב לעלות ולעשות את הדבר העיקרי היום, וזה לנצח. פחות איכות המשחק, אבל הדבר החשוב ביותר, עשינו את מה שהשחקנים כל כך רוצים, ומעבר לזה, כשעלינו ידענו שחיפה כבר ניצחה. וזה כבר בקטע של 4 נקודות מאיתנו, כשיש בעוד 2 שבועות משחק בחיפה. והיה חשוב מאוד לנו להחזיק את הפער של 7 נקודות. בכל זאת, אחרי כל מה שאתה אומר, עם כל זה שלא היה סגל כל השבוע, כל השבועיים האלה, והניצחון שנה שעברה של מכבי פתח תקווה על בית"ר, איך בעצם, מה זה אומר על בית"ר השנה, שגם במשחק הזה בא ועושה את העבודה? מה זה גם במשחק הזה? אנחנו משחקים כדורגל בשביל להבקיע שערים. אני שמח שבכל משחק חוץ אנחנו מצליחים להבקיע את 2 השערים שלנו, בבית אנחנו מבקיעים יותר. בעיניי לפחות כיף לראות את בית"ר משחקת, כי זה כדורגל שמח, גם אם יש דקות פחות טובות או דקות יותר טובות, אבל אנחנו באים בכל מקום, בכל מגרש לנצח,
ומחכים שהקהל שבא לראות אותנו ייהנה ממה שאנחנו עושים, וגם אנחנו נהנה ממה שאנחנו עושים. שומי, שאלנו את זה גם את עמית בן שושן, מה עושה מאמן שיש לו כל כך הרבה חלוצים בכושר כל כך טוב? נו. זה בעיה? או זה שזה לא... שאלתם את מי? לא, אני אומר, דיברנו על זה גם, שואלים אותך, מה עושה מאמן שיש לו בעיה כזה? אני יכול להגיד לכם דבר אחד, שכשאתה עובר באירופה, שחקן משחק ממוצע לא יותר מ-20 משחקים מתוך 30. וגם פה שחקנים ישחקו בסביבות ה-20 משחקים, כמעט כל השחקנים. אז פעם ישחקו החלוצים האלה, ופעם ישחקו חלוצים אחרים, ופעם ישחקו יותר קשרים כאלה ואחרים. מה הקטע? אני מעדיף כזה כאב ראש, מאשר שיהיה לי כאב ראש שאין לי חלוצים, כשחלוץ כזה או אחר נפצע. ובוא לא נשכח שרומולו וברק היו במומנטום פנטסטי. וזה לא פשוט לאבד שני חלוצים, אבל אני שמח שאלה שנכנסו, עמית, טוטו, עשו את העבודה שלהם, וזה הכל. שבמשחק הבא, את מי שאני אחליט לשים, הוא ישחק, ומי שלא יהיה, אז הוא לא ישחק. שומי, אומרים שגדולה של מאמן זה גם כשהקבוצה נמצאת בפיגור, להעלות את הקבוצה למחצית השנייה ולעשות מהפך, לא משנה אם זה מחצית שנייה או לא, אתה כבר עושה את זה כמה משחקים. הקבוצה נמצאת בפיגור, עושה מהפך, משחקת טוב ומשיגה את הנקודות. אני מעדיף להוביל ולא לעשות מהפכים. אבל אם אין ברירה ומובילים נגדנו, אבל תשמע, תראה אם היית בא לאימונים שלנו ובמשחקים בין הרכיבים השונים, לפעמים זה 5-0 ועד שזה לא נהיה 5-5 ואני נותן את הגול הניצחון, לא גומר את המשחק, אז גם, איך אומרים, גם באימונים אנחנו מנסים לעשות מהפכים. שאלה אחרונה, שומי, הקהל כל השבוע יצא בקרזות נגד לוזון ונגד המשחק פה, כי הם גם העלו את המחירים, ובסופו של דבר הקהל הזה בא בהמונה ועודד את הקבוצה. מה זה עושה לך באופן אישי ולקבוצה? תשמע, אני כל כך נהנה, ועוד היום שהקהל הוא מאחוריי, וזה הכיף הכי גדול שיש כאלה אוהדים אני יודע שיגידו, אבל זה ימים טובים. אני בטוח שגם בימים הפחות טובים הקהל יהיה אחרינו, וזו גדולה של קבוצה, שיש לה את כל המרכיבים שהיא צריכה. זו קבוצה גדולה, בעל הבית מצוין, וקהל כמו שיש לבית"ר. תודה. תודה. טוב. מה שלומך? מצוין. איך ההרגשה לעלות במשחק חוץ כזה קשה, כשהקבוצה מתפקדת לא רע? קודם כל אני נורא שמח שניצחנו, החטאנו פנדל, אני שמח שהשווינו ממש לפני סיום המחצית, זה נורא עזר לנו לביטחון. עלינו מחצית שנייה, עשינו את ה-2-1. כל הכבוד באמת לשחקנים, שיחקנו עם הרבה לב ונשמה, ואני נורא שמח שעשיתי הופעת בכורה וניצחנו. כן, אנחנו רואים אותך גם בבית"ר ובעיקר בנבחרת האולימפית בתקופה האחרונה, עולה מהספסל, המאזן שלך 2 משחקים, 2 שערים. כן, אני נורא שמח גם שאני לא פותח בהרכב, אני עולה מהספסל, שאני מצליח להפקיע, ואני מקווה להמשכיות. תשמע, לא הרבה דקות, אבל בכל זאת עלית היום והראית מה אתה יודע לעשות. מה יש לך להגיד גם לקהל הנפלא שבא ועודד אותך גם בחימום וגם במשחק עצמו? אני מאוד מודה להם, באמת זה הקהל מספר 1 בארץ. כן, יש לי שאלה נבחרת על הקבוצת הנוער של בית"ר ירושלים. גם אמרו שהשנה, אתה יודע, הקבוצה, בגלל שכל השחקנים עזבו, נראית פחות טוב, ועובדה עם מקום ראשון, אתה עדיין עוקב אחרי הקבוצה, אתה עדיין בקשר עם שחקנים שם? כן, בוודאי, קודם כל הכבוד להם היום על הניצחון נגד אשקלון, באמת ראיתי אותם מספר משחקים, הם ממש משחקים מכל הלב, וצריך לתת קרדיט גם למאמן שעושה שם עבודה מצוינת לגיא אזור. בקבוצה מתגעגעים אליך, אתה מתגעגע לשם? איזה שאלה, זה הבית שלי שם. שבוע טוב, שמעון. אהלן, מה העניינים? שבוע מצוין. מה שלומך? אהלן. הנה, אתה רואה, הם הגיעו. מוטי. תגיד, איך ההרגשה אחרי ההחמצה של הפנדל? הקהל קורא לך, מעודד אותך גם בסוף המשחק. כל הכבוד, האמת שבאמת חימם לי את הלב, שאחרי המשחק הוא המשיך לעודד אותי. זה לא נעים להחמיץ פנדל, אבל צריך לדעת גם מתי להחמיץ פנדל אחרי ניצחון. אתה יודע, יותר קל לשכוח את ההחמצה מאשר אם חס וחלילה היינו מפסידים את המשחק. צריך לחשוב, אולי ניקח איזו הפסקה קצת מפנדלים אחרי 2 החטאות בגביע וזה. לא כל כך הלך, אבל אתה יודע מה, החוכמה היא באמת לא להוריד את הראש ולהמשיך לשחק כדורגל, וחצי שנים לא הגיעו אלינו למצב, זה מבחינתי הדבר החשוב והצלחנו לנצח. זהו, אני שמח. עוד שאלה אחת בנושא הקהל, אתה יודע, זו שאלה חשובה. לוזון יצא בהצהרה שמתחילים במבצע כרטיסים, מחיר של כרטיס נגד בית"ר קפץ בפתח תקווה, המחיר בפתח תקווה נגד בית"ר קפץ ל-90 שקלים, הקהל רצה והיו מחאות כנגד הגעה למשחק, ובסופו של דבר כן מילאו את האצטדיון. מה יש לך להגיד להם? עוד פעם,
יש לי רק מילים טובות להגיד להם. אני חושב שכל השחקנים פה בבית"ר ירושלים נהנים מקהל שאין כדוגמתו פה בארץ, והוא מחמם לנו את הלב כל פעם מחדש, ויש לו את הסבלנות. גם כשאנחנו בפיגור 1-0 היום, ראית איך הם המשיכו לעודד, וכל הכבוד להם שהם גם שילמו מחיר יקר בשביל לראות את הקבוצה שהם כל כך אוהבים. אבל הייתי שמח שאתה יודע, לא יהיו אפליות בעניין הזה מבחינת מחיר הכרטיסים.